נקרא לזה הצד שני מתוך שלושה של איך הקוד הזה מגיע אליכם. הצד השלישי זה כבר ההפצות לינוקס, דביאן, פדורה, אופן סוז, ויש עוד מספיק, גם כאלה שהם לא בהכרח לינוקס כמו FreeBSD וכל הדברים האלה. לקחתי דוגמה מתוך דביאן, שתראו איזה מגוון גרסאות יש בכל אחת מההפצות. מה שההפצות עושות זה על המאגר של Go, OpenOffice.org, הן מחזיקות עוד פאץ' סט משלהם, שחלק ממנו מיועד לתיקונים שנועדו עבור ההפצה. לדוגמה בדביאן זה המערכת בניית חבילות שמגיעה בתור פאץ' למה שמגיע מ-Go OpenOffice.org. ודבר נוסף זה כל מיני תיקונים שקודם כל נכנסים ברמה של ההפצה בגלל שהמשתמש דיווח רק על הבעיה בהפצה. אם רואים שזה משהו יותר כללי זה גם מתחיל לעלות הלאה בשרשת ההיררכיה, וברגע שזה מגיע להמבורג זה בעצם אחרי זה יורד בגרסה הבאה לכולם, שזה פחות או יותר הנתיב. תבינו שלדוגמה עם העבודה שקורית בארץ על ידי טק מערכות, או שקרתה כרגע הממשלה הפסיקה מימון, אז הייתה התלבטות מאוד גדולה לאיזה מאגר קוד להכניס את התיקונים. האם ללכת ישר לאחת ההפצות, האם ללכת למאגר ביניים, האם ללכת להמבורג. התשובה שבסופו של דבר הגענו אליו זה מי שמוכן לקבל, סבבה, הראשון שמקבל, לשם זה נכנס. הבעיה שזה יוצא קצת בירוקרטיה בלעקוב אחרי כל פאץ' ולאן הוא מגיע. אוקיי, קצת על מה קורה עם אופן אופיס, שתהיה לכם קצת, נקרא לזה ראייה יותר כללית. קוד המקור של סטאר אופיס, זו החברה שסן קנתה בסוף 2001, שוחרר, סליחה, בסוף 99, שוחרר באוקטובר 2000, זה היום, זה החודש שבו היה אפשר להוריד את הקוד מקור. אני חוסר לכם את כל התאריכים של ההכרזות, הדברים כאלה ויחסי ציבור. גרסה 1 יצאה במאי 2002, ואתם יכולים לראות שלקח להם בהתחלה המון זמן להוציא גרסאות, ומפה לפה היו שינוי ארכיטקטורה, כנ"ל מפה, ומגרסה 2.1 בעצם זה נהיה שינויים יותר אינקרימנטליים. זה יותר חכם. ובערך פחות או יותר מאיזו גרסה אפילו 2 נוצר איזשהו רצף קבוע של תאריכי שחרור. אתם שמים לב שפה הם כבר התחילו להתקבע על מרץ וספטמבר. ואם לציין, כלומר, את הלוח זמנים הקבוע שלהם, אז מה שקורה שבמרץ וספטמבר יש לנו גרסאות גדולות. או גרסה נקודה 0, 2.0, 3.0, 4.0, תיאורטית, או 3.1, 2.1, או מה שזה לא יהיה, כלומר נקודה 1 בדרך כלל. כאשר ביוני ודצמבר עושים תיקונים לגרסאות הקודמות, גרסאות עם שלוש ספרות, נחזור בעצם. אפשר לראות שגרסה 2.4.1 שוחררה ביוני האחרון, גרסה 3.0 מתוחלת לספטמבר, כלומר החבר'ה בנו להם איזשהו לוז ויחסית גם די עומדים בו בשנה וטיפה האחרונים. פעילות בארץ, רק לתת רקע כללי ואז נגלוש לנושא העיקרי שזה באג המספרים, זה דיווחי באגים, בסדר? זה הדבר הבסיסי ביותר שאנחנו יכולים לעשות בתור קהילה. רובם קשורים לעברית ודו-כיווניות. נתקלתי גם בבאגים שהם סתם שימושיות, משהו לא אהבתי, אני רוצה איזשהו פיצ'ר, זה בסדר, אבל נקרא לזה, בתור מי שמנסה לרכז את הנושא הזה, יותר מעניין אותי כל הדברים שהם ייחודיים לנו, ולא דברים שאפשר למצוא בכל מקום בחו"ל. מימון ממשלתי בתמיכה בעברית היה לפני כמה שנים. משרד האוצר פורמלי תמך בטק מערכות וככה עשה חלק גדול ממה שהיום אנחנו מכירים תמיכה בעברית באופן אופיס, כאשר רוב השינויים דרך אגב התחילו להיות מימונים, קיבלנו את המימון פחות או יותר באזור גרסה 1 ומשהו, בסדר? 1.1, כל הגרסאות שבאו אחרי זה, ורוב השינויים נכנסו לגרסה 2.2.1, בסדר? לקח הרבה זמן עד שהדברים הגיעו. חלק מזה זה גם כתוצאה מהיכרות של איך הפרויקט עובד ולתת לדברים להתגבש, כי בשנים האלה מה שראיתם המאגר ביניים זה פחות או יותר התקופת זמן שבו הוא התגבש, ולכן ניסינו לראות איך הדברים עובדים ולאן כדאי לדחוף תיקונים ולהתקל בבירוקרטיה וכל מיני דברים כאלה שלמתכנתים יש את הגרסה שלהם, את הקוד, הכל עובד, תיקונים נחמדים, אבל אם החבר'ה בהמבורג לא מוכנים לקבל אז זה אומר שנידונת ליצור את הפאצ'ים שלך כל פעם שמישהו הוציא גרסה חדשה. איפה זה עומד? המימון או המימון, עדכון האחרון זה שיש רצון של הממשלה לחדש את התמיכה. הגישו הצעת עבודה, תיאורטית זה אמור להיות ל-2008, כמו שזה נראה זה יעבור ל-2009. מימון ממשלתי מסתבר שזה דבר שאומרים, אנחנו רוצים לתת את הכסף, עד שאתה מקבל אותו לוקח כמעט שנה, ולכן כל הדברים מתעכבים. היום טק מערכות במצב שהם לא מתחילים את הפיתוח,
לפני שהם לא יקבלו איזשהו סכום התחלתי, ולכן הדברים מתעכבים. אבל אנחנו היום רואים תוצאות מאוד יפות מהפיתוחים הקודמים, ויש גם הרבה בגים שיש להם כבר פאצ'ים שנמצאים ב-QA OpenOffice.org, מחכים לריוויו לכל מיני דברים כאלה. אין מה לעשות, זה לוקח זמן. יש אפילו מישהו שברגע שהודיעו על הפסקת התמיכה, עשה דיף של כל מה שטק עשו, שלח את זה בתור פאצ' אחד ענק של כמה עשרות מגות, ואמר, תתמודדו עם זה. בינינו מישהו בהמבורג עשה לו ככה, אבל בסדר, באיזשהו שלב הם התמודדו עם זה כנראה בעוד כמה שנים. בנוסף, נושא של הדרכה והטמעה, יש כל מיני גופים קטנים, בדרך כלל שבן אדם שניים, שהתחילו להתעסק עם זה. יש חברות שעברו לאופן אופיס, חלק זה משרדים קטנים ולא שומעים עליהם, חלק זה גופים גדולים שבינתיים לא כל כך רוצים לצאת בהצהרות של עברנו לאופן אופיס, אבל שוקלים את זה. אתה מסתכל על מנהלי מחשוב, אתה רואה שהם מסתכלים על השורה התחתונה ואומרים, פיצ'רים של אופיס, רוב המשתמשים שלי עובדים עם 10% מהם, אני יכול להשתמש באופן אופיס, כן, ולא להגיע לנצל את הפיצ'רים שלו, ווואלה, חסכתי דמי רישוי, ואני את הכסף אני אוציא על הדרכה, הטמעה, לממן תיקוני בגים, ועדיין אני הגעתי לפחות מ-50% מההוצאות שלי על רישוי. עניין נוסף דרך אגב זה שהמעבר לאופיס, למיקרוסופט אופיס 2007, שובר כל כך הרבה דברים, כבר תעשו מעבר למשהו שהוא פתוח, חינמי, ואם אתם רוצים להשקיע בו כסף, אתם מקבלים תמורה הרבה יותר גדולה. דברים שיש, דברים נוספים בארץ, זה לא רק הדיווחי באגים שיש בהתחלה, שזה קהילה יחסית גדולה עושה, זה גם הצעה של פתרונות וכתיבת טלאים. יש כמות לא גדולה של אנשים, הייתי אומר גג 10, שבאמת שולחים תיקונים ברמה של לקרוא את הקוד ולהציע ממש פאץ' של קח את השורה הזאת ותשנה, וזה משהו שהחבר'ה בשני המאגרים מאוד מאוד אוהבים. הם באים, מסתכלים, שולחים את זה לחבר'ה של ה-QA, אומרים להם תבדקו, החבר'ה נותנים את החותמת שלהם, ובזה זה נגמר. אתה יכול למצוא שפאץ' שלך נכנס פנימה אפילו תוך שבועיים אחרי QA, אחרי הכל, וזה המסלול הכי מהיר. נושא של תיעוד, היה גרסה, סליחה, היה ספר לגרסה 1.0 או 1.1 ששוש פורס כתבה, וכרגע הוא לא עדכני בגלל הגרסאות החדשות, ועובדים על וויקי ספר לגרסה 2. לצערי זה הולך לאט, כי אנחנו מחפשים מתנדבים שיעזרו בעניין הזה. אפשר כבר להתחיל לכתוב לגרסה 3? אפשר, זה שוב, זה תלוי בעיקר במתנדבים. אם יבוא מישהו ויתנדב ויגיד, אני לא רוצה לגעת ב-2, אני רוצה לכתוב לגרסה 3, אני אומר לו, סע. מה שאתה רוצה, העיקר מי שיכול לבוא ולעזור, אנחנו מאוד נשמח. ומשהו של פחות בחצי שנה האחרונה, נפתח פורום בתפוז כדי לתמוך במשתמשים. מנהלת את זה נדין כהן, שגם מתעסקת בהדרכה והטמעה. ובעצם אתם יכולים שם לשאול כל שאלה שאתם רוצים וננסה לעזור. ונדין יודעת, אם זה משהו שהוא לא טריוויאלי, נסות להפנות את זה לחבר'ה שיותר מתמחים, אפילו לחבר'ה של טק מערכות, אם צריך, שמכירים לפעמים ברמה של קוד. ואתם לרוב הדברים מקבלים תמיכה. אפילו לפעמים גם ברמה של הנה המדריך באנגלית ותסתדר איתו. בג המספרים, את המספר הזה אני כבר זוכר יותר מדי פעמים. אני אנסה לספר, לתת רקע של פחות או יותר מה היה ואיך התמודדנו עם זה. תסלחו לי על הנקודות, אבל אני אנסה לתת תיאור יותר כללי. הבאג עצמו מדובר פה בהחלפת מספרים ערביים במספרים הודים, עוד שנייה אני אסביר מה ההבדל, כאשר מדובר ביבוא מסמכים. אם עבדת באופן אופיס נקי, הבאג הזה לא קיים עבורך, זה לא משנה לך. העניין הוא שמדובר בבאג שנכנס לתוקף כאשר אתה מייבא מסמכים ממיקרוסופט אופיס. וזה, אם הייתם בהרצאה הראשונה, פוגע ביכולת העבודה בין הסביבות האלה, ובינינו, אנחנו יודעים שגם אם אתה עובד באופן אופיס, אתה עדיין מקבל מסמכי דוק, XLS וכל דבר אחר, וזה מתחיל להיות בעייתי. אתה מקבל מצגת מאוד נחמדה, קיבלתי במקרה איזה נתונים, מצגת של נתונים פיננסיים, אני מסתכל על המספרים, ורגע אני אקפוץ קדימה, ואני מגלה שכל המספרים נראים ככה. עכשיו, בקובץ המקורי זה היה מספרים, כמו שאתם רגילים לראות על המקלדת, 1-0, והחליפו את זה במספרים. עכשיו, טיפה הסבר, המספרים האלה נקראים מספרים הודים, למרות שזה המספרים הסטנדרטיים בערבית. המספרים שאנחנו מכירים בעברית-אנגלית נקראים מספרים ערביים. למה זה ככה? זה שאלה היסטורית מאוד מעניינת. הערבים הביאו את המספרים ההודים לאירופה, ונשארו עם מספרים אחרים בעצמם, ויש איזו סבתוכה נחמדה.
מי שרוצה אני מוזמן להפנות אותו לערך המתאים בוויקיפדיה ולקרוא שם את כל הסיפור. הבאג קיים בגרסה 2.4.0, שזה אוקיי, נשמע לכולם טריוויאלי לחלוטין, ובסדר, זה יתוקן בגרסה הבאה. הנקודה מאוד מהותית, שזו הגרסה שכמעט כל ההפצות לינוקס אמרו שזו הגרסה שאיתה הם יוצאים בריליס הבא, שזה היה דביאן, פדורה ואופן סוזה. בסדר? וזה אומר שאנחנו לוקחים את הנקודת שחרור הכי גדולה שהייתה בחצי שנה האחרונה, אם מסתכלים על אופן סוזה ופדורה ודביאן, אנחנו מקווה בספטמבר, ואומרים, אוקיי, אנחנו שולחים באג קריטי מבחינת הקהילה בארץ, זה מצב לא כל כך נעים. הבאג אכן משפיע גם על Windows באותה מידה, על Open Office ב-Windows, אבל שם מאוד קל לקחת, ללכת ל-Open Office.org, להוריד גרסה הקודמת, במקרה הזה 2.3.1, תתקין, יגיע 2.4.1, תשדרג שקוף לך, כי אתה מחליט מה אתה מתקין. בהפצות, לפחות מי שיש לו ניסיון יודע שעדיף ללכת עם החבילות שאתה מקבל באופן רשמי, ולא להתחיל לעשות הבלגן הזה בעצמך. זה עובד, אבל תהיה מוכן גם לתמוך בזה ולהתמודד עם הבאגים ובעיות אבטחה שלפעמים מתגלות. קיצור, אתה רוצה, תהנה, אבל הכאב ראש אצלך. זה אומר, זה אין לי מוכן אפילו שאתה מאוד יותר גדולה, שאתה מסתם לתקתק בעברית באופן אופיס, ואתה מתחיל את המספרים. אני לא נתקלתי בזה, אבל טוב לדעת. אבל לשמחתי זה נפטר, אז מאחורינו למעט מישהו אמר לי פה שגרסה 3, התיקון עדיין לא נכנס, וזה מה שאני צריך לבדוק. עם הבעיה החמורה הזאת, התחיל קצת בלגן בארץ, ומה שהחלטנו לעשות, זה דבר ראשון, הבן אדם הראשון שעלה על זה, זה נדב שיושב פה בשורה הראשונה וגם יעשה את החלק הבא של ההרצאה, ודיווח על הבאג, עלינו על זה יחסית באיחור ב-Release Candidate 2, מתוך 6 בסופו של דבר, אבל זה שלב מאוחר. אני לדוגמה אישית נתקלתי בזה בשלבים מוקדמים, אמרתי, טוב נו, לא כזה קריטי, בטח מישהו יתקן את זה, ולא נתקלתי בזה יותר מדי, כי באמת עבדתי בלינוקס על אופן אופיס ולא קיבלתי מסמכים חיצוניים. ובאיזשהו שלב התחלתי לקבל מסמכים חיצוניים ואמרתי, לא טוב, ממש לא טוב. ואז מגיעה הנקודה השנייה, דיווח כפול שלי על גבי מה שנדב עשה. כלומר, לא נתקלתי בכלל במה שנדב עשה עבור רליס קנדט 6, שהוא דרך אגב הרליס קנדט האחרון, אחרי זה הגיעה גרסת פיינל. ותוך כדי זה שאני מדווח ומגלה על ידי אחד מהחברים בקהילה של וואלה, עשית באג שהוא כפול, החבר'ה שחררו את גרסה 2.4.0, והתגובה הראשונה זה שיט. יצא הבאג, ניסינו להתמודד עם זה, לא הלך. עכשיו החבר'ה בחול אומרים, בסדר, מסמנים לך את זה, אנחנו תקן את זה מתישהו בעתיד. זה לא כזה נורא, כל הבעיה ביבוא. עכשיו, אתה אומר להם, בסדר, נחמד, אבל זה לא המצב. ולכן מה שהתחלנו דבר ראשון לעשות זה ליצור רעש בקהילה בארץ, שזה קצת בלוגים, קצת לכתוב בפורומים בוואטסאפ, התפתח שם שרשור מאוד מאוד גדול, כשהשרשור לדעתי העיקרי שעבר אותו זה על החסות של מיקרוסופט לכנס של היום. ואנשים כל הזמן עקבו כמה הצבעות יש וכולי, ואנשים חדשים פתחו יוזרים במערכת QA רק כדי להצביע לבאג הזה. בסך הכל הגענו לבערך 116 הצבעות, נדמה לי, התפסו את המספר המדויק. בקנה מידה של החבר'ה של Open Office זה בערך פי 2 מהבאגים הכי גבוהים שהם נתקלו בהם. אני בטוח שיש פה ושם באגים ממש ממש חריגים, אבל אז המפתחים אומרים, אנחנו יודעים שזה חריג, אין לכם מה להצביע. עם ההצבעות האלה זה עזר לעורר מודעות לכל מי שפנינו. טריק נוסף שעשיתי זה ניצלתי את זה שיש לי בלוג באנגלית ושכתבתי כמה פעמים בעבר על אופן אופיס בעיקר בדביאן ואמרתי לחבר'ה אני רוצה לצרף את הבלוג שלי לפלנט שלכם בעצם לריכוז למקום שמרכז את הפלט של כל הבלוגים ואנשים קוראים וככה מתעדכנים מה קורה בקהילה שקשורה לאופן אופיס. ברגע שקיבלתי את זה אמרתי אוקיי זה הזמן לנצל את הכלי הזה ולכתוב כזה כיתור על הבאג הזה ושזה מציק לאנשים בארץ ולשפוך את כל בעצם הבעיות שלנו ולחשוף את זה לקהילה שלהם, וזה התחיל לעורר רעש בתוך הקהילה שלהם, בניגוד לרעש הפנימי אצלנו. תשלבו את זה עם נושא של הצבעות, עם קצת מיילים נישיים והתחננויות לאנשי ה-QA, זה מתחיל לעשות דברים, ובשביל זה האייקון הזה פה, אז כזה בעצם מתחיל להפעיל להם איזשהו סוג של אקדח של אנחנו רוצים פתרון ומיד. דבר נוסף שעלה לחלוטין מהקהילה זה כל אחד, כל מיני אנשים דיווחו בהפצות שלהם שהם לא מוכנים שגרסה 2.4.0 תיכנס להפצה בגלל הבאג הזה. בחלק מהמקומות אמרו להם שוב, תקפצו לי. ובחלק מהמקומות כבר התחיל להיות קצת רעש.
זה עשה יופי של עבודה, והוכיח שמספיק לחץ קהילתי עושה את שלו. הפתרון בסופו של דבר ניתן על ידי החבר'ה של סן, כלומר, אם אתם מסתכלים על המאגרי קודים, מדובר על המבורג, בסדר? נתנו את הבאג במקור. מה שהם עשו, הם אמרו, דבר ראשון, קודם כל נהפוך את השינוי שעשינו עבור גרסה 2.4.0. מישהו שם החליט להתעסק עם כל הנושא של יבוא מספרים, נחמד, אמרו לו, תשכח מזה, תשנה את הקוד וזה עבד. התיקון היה אמור נכנס במאגר קוד עבור גרסה 2.4.1, אבל זה לא מספיק טוב למי שמשתמש בהפצות לינוקס, כי הוא מקבל את 2.4.0 עדיין. ולכן ניצלנו את הבאגים שנפתחו בהפצות עבור, אני לא מוכן ש-2.4.0 תיכנס, ובסוף נוסיף קטן של, אם תכניס את התיקון הזה, סבבה. מה שקרה מיד זה שהתיקון נכנס עבור המאגר הזה, ומשם זה זרם להפצות בצורה מאוד פשוטה. עכשיו, הדרך שלי לדוגמה לעקוב אחרי העניין זה לא ללכת הפצה ופשוט להתקין ולבדוק האם הבאג נפטר. זה פשוט להסתכל בחבילות, בצ'יינג'לוג, מה הגרסה האחרונה שהם לקחו מפה? איזה ביט ורז'ן או לא משנה, כל מספר אחר? ולהגיד, אוקיי, המספר הזה גבוה ממה שהקוד שלי, התיקון נכנס, הכל בסדר. וככה התחלנו לעבור עם כל ההפצות, בדקנו שזה נכנס לעצי פיתוח, אחרי זה לעצי בדיקות, ואפילו להפצות היציבות, והיום המצב בסדר גמור. קופץ רגע להתחלה, הדוגמה במקרה הזה מדביאן, תראו שבדביאן כבר בטסטינג יש את 2.4.1, זו גרסה פנימית של דביאן. אז אתם רואים ש-2.4.1 בעצם היום, לדעתי, נכנס לכל ההפצות, כולל בגרסה היציבה. אני מדבר על מנדריבה, פדורה ואופן סוזה. דביאן ספציפית כבר מתחילים לרוץ הלאה, אבל יש לזה עוד זמן. אבל לני, אני מניח שיצא בלי 3.0. לני יוצא... לני בעצם מגיע ממאגר הטסטים, ולכן זו הגרסה שתהיה בו. בסדר? אוקיי, אמרנו שהתיקון נכנס למאגר הזה ותוקן אחר כך עבור ההפצות. אחרי ש-2.4.1 יצא, לפני שהוא יצא, עשינו בדיקות QA וראינו שהוא מתוקן עבור הגרסה כדי שלא תהיה לנו פשלה ואי-נעימויות. החבר'ה של הצוות QA הבטיחו שזה יתוקן גם עבור גרסה 3. שמישהו אמר לי פה שזה עדיין לא נכנס, אני צריך לבדוק את זה, גם אני מניח שזה תלוי באיזה בטא וכל מיני שטויות כאלה. נטפל בזה וזה יהיה בסדר. קצת אני חוזר למה קורה בארץ. אנשים שפעילים זה דבר ראשון נדב, שעוד שנייה תראו אותו ויעלה על הבמה. הנר, שאני אפילו לא אנסה לבטא את השם משפחה שלו, כי זה בגרמנית, ולא משנה מה אני אגיד, בטוח שזה יצא לא נכון. סיפור מעניין עם הבן אדם, יש לו דוקטורט במחול, ודוקטורט במחול, כן, אני לא צוחק, והוא כותב פאצ'ים לאופן אופיס. כשדיברתי איתו בטלפון, הייתי בטוח שהוא עובד עליי, שאלתי אותו אם הוא עושה את זה תוך כדי ריקוד, הוא אמר שלא, ושאלתי אותו איך הוא הגיע לזה, הוא אמר שהוא היה צריך לכתוב את העבודות הדוקטורט שלו, והחליט לעשות את זה על אופן אופיס, וכשדברים הציקו לו, הוא פשוט כתב לזה פאצ'ים. שזה בינינו פשוט אחד הדברים הכי מוזרים ששמעתי על אנשי תוכנה חופשית. צד שני, אני חושב שזה אפשרי רק בתוכנה חופשית. יש לך בעיה, אתה מטפל בו בעצמך, אם רק יש לך את היכולת. ואם לא, ונחזור רגע כמה שקפים אחורה, תדווח על הבאג, תציק לאנשים, יש דברים לעשות. עוד שני חבר'ה שנתקלתי בהם במערכת QA, ואין לי מושג מי עומד מאחורי הכינויים האלה, אבל הם עזרו מאוד, עזרו לשכנע מפתחים, עזרו בעוד כל מיני באגים שהם כתבו תגובות אליהם. ולפעמים אפילו תגובה של באג, כן, הבאג עדיין קיים בגרסה האחרונה ששחררתם, עושה את העבודה יופי. אחרי זה אנחנו מתחילים להציק לכל מיני אנשים שגם יטפלו בזה. אנשי טק מערכות, יונתן, אלן ומשה, שכרגע באיזושהי תקופת פגרה בגלל המימון הממשלתי, אבל עדיין יש אצלם הרבה ידע, עדיין אפשר להתייעץ איתם והם עושים יופי של עבודה. את שושנה פורבס, שכחתי לציין שהייתה פה פעילה בכמה מחזורים. נגלה ראשונה היא עשתה את זה בהתנדבות, אחרי זה קיבלה על זה תשלום, אחרי זה חזרה להתנדבות, והיום אני נעזר בעיקר בשוש, האנשים בהמבורג לא נחמדים אליי, בואי תשני לי את הפרטים ההם של הבאגים, למה? כי יש לה הרשאות. בסדר? קיבלה את זה תקופה העבר, וזה עובד יופי. אני מבקש מהם, הם לא נחמדים, מי שעושה בשבילי את העבודה. ויש המון המון אנשים שהיו באמת מלאכים, ובשביל זה הלוגו הזה שם, והצביעו לבאגים ועזרו, וזה קשה לי להסביר כמה זה עוזר. כתבתי כמה פוסטים בבלוג על זה שיש עבודות QA פנימיות של אופן אופיס, ושם הם מסתכלים
לפעמים על באגים רק לפי כמות הצבעות. ואחד הבאגים שלנו, שקשו בעברית בקלק, נתפס שם, למרות שבינינו זה לא באג כזה היסטרי, אבל אנשים הצביעו, אז מבחינתם זה נמצא בערך במקום השלישי בתיעדוף בבאגים לקלק לגרסה 3. אני מסתכל על זה עם חיוך דבילי על הפרצוף של טוב, זה לא כזה קריטי, אבל אם לכם זה קריטי, תתקנו, לי לא אכפת. אין זמן, אז אני חותך. שתי דקות בדיוק, איך אני קשור לזה, רק כדי לתת את הרקע, יצא לי לעבוד קצת עם טק מערכות לגבי שילוב של כל מה שהם עושים עבור הממשלה בדביאן, וזה גלש להפצות כלליות של לינוקס, ולכן התחלתי מהנושא של המאגרים השונים. החלטתי בתור משתמש דביאן לעשות מיון באגים של אופן אופיס, ודרך אגב ככה גם פגשתי את נדב, כי פשוט בעל אחד הבאגים ראיתי כתובת אימייל של מישהו עם נטוויז'ן נטייל, אמרתי אוקיי, כנראה שהוא בארץ. אחרי כל העניין של באג המספרים, התחלתי לרכז את נושא של באגים בעברית שקשורים, סליחה, באגים באופן אופיס שקשורים לעברית. אם יש מישהו שרוצה לקחת את זה, לעזור, להחליף, מוזמנים. והדבר הכי חשוב זה להעלות המודעות בקרב אנשי אופן אופיס, גם בבלוג, גם בכנסים שפוגשים אותם ודברים כאלה. והכי חשוב מבחינתי להרצאה הזאת, דרך אגב, זו תמונה חופשית, מצאתי את זה איכשהו, זה פוקס. שגם אתם יכולים לעזור, ואתם רואים שיש פה המון דברים שאתם יכולים לעשות. בין אם זה לדווח על באגים, לבדוק ולאשר שהם קיימים. כולל לקחת את הטסט קייס שמישהו העלה, לפתוח אותו, לראות אם הבאג קיים, לכתוב, קורה גם לי, איזה הגרסת המשתמש, על איזה מערכת הפעלה, וזה עושה יופי של עבודה. אם אתם מסוגלים להסביר על הבאגים, להיכנס איתם לכל מיני דיונים, וואלה, מושלם. אתם רוצים ליצור רעש, יש הרבה אנשים בקהילה הזאת שחזקים בזה, אז נשמח. מעקב אחרי באגים, דרך אגב, זה נשמע קשה, אבל זה מאוד פשוט. הם מוציאים פעמיים ביום סיכום, יש רובוט שמוציא פעמיים ביום סיכום של כל הבאגים החדשים שנפתחו. לוקח בערך 30 שניות לראות אם משהו קשור לעברית, כן או לא. ואם כן, לוודא שהוא מסומן כראוי ומתווסף לרשימות. הצבעה שאנחנו מאוד רוצים. תיעוד, ואם מישהו רוצה לרכז את הנושא במקומי, אני אשמח. ויש פה כתובות בלוגים, המצגת תעלה לאינטרנט ותוכלו לראות כל מיני דברים שכתבנו, ואני אפסיק לגנוב לנדב את הזמן. תודה רבה. איך העברת את זה? פייג' אפ, פייג' דאם? כן. אוקיי. טוב, אז זאת תהיה שלום לכולם. ישמעו אותי? מישהו מקליט בכלל? לא ישמעו, אבל אני אשמח אם תיתן לי חצי דקה להחליף קסטה כדי שישמעו. יאללה, בכיף. עוד פה קוראים לזה מערכת LTSP שרת לכוח רזה. למי שלא יודע, מנחיתים שרת לינוקס. יש לנו הרבה מחשבים מאוד מאוד ישנים, פנטיום 1-2. 32 מגה זיכרון, אני לא יודע אם אתם מכירים את המספרים האלה, היום תמונה זה בדיוק הגודל שלה, אז הנחתנו שרת כזה, להרחיק את זה קצת, לי זה נשמע ממש מצוין. איזה ריבור מאוד נחמד. אז התקלנו כזה שרת והתחלנו לחבר מעבדות, עברנו בתי ספר יסודי, תיכון, חטיבה, המון מעבדות עשו במשרד החינוך לזרוק מחשבים, אז היה צריך להשמיש אותם, לא היה להם כסף למחשבים חדשים. זה באמת, שומעים את זה? זה נשמע לי... שומעים טוב, אולי מה זה בסדר? בסדר גמור, אוקיי. זה משהו, אבל קוראים שפתיים. יש פה פינגווין קטן שעושה שפתיים. טוב, אז עשינו כאלה, ולמעשה התחילה להיבנות תשתית. לאט לאט במפגשים עם המורים זה כלל גם הדרכה, אז... התחלנו הדרכות, התחילו שאלות, איך אפשר ככה לפתור בעיה, בעיה אחרת בחינוך, נכנס אופן אופיס, בווינדוס ובלינוקס, הכל התחיל מהדבר הזה, התחילו להיות מחשבים שאי אפשר לחבר אותם לשרת, אז ניסינו לחבר אותם או עם הפצה של דביאן, פשוט לדרוס אותם עם דביאן, כשאני אומר לדרוס אני מתכוון להתקין. לפעמים מחשבים היו כל כך חלשים שאי אפשר להתקין דביאן, אז מי שמכיר יש דבר שקוראים לו טיינימי, זה אני חושב מנדרייק, כן? אולי, לא בטוח, אתם לא מכירים, לא חשוב. זה למחשבים ממש ממש חלשים, גרסה מאוד מוצלחת, אז גם וריאציות כאלה. מקומות אחרים, פשוט שמנו שרתי פדורה, שזו אחת ההפצות שאנחנו אוהבים בנוסף לדביאן. הפצה מאוד ארגונית, יש לה
הרבה ממשקים שתפורים מאוד יפה, לניהול קבצים, למדפסות, לפרוקסי, כל מיני דברים שקשורים למשרד החינוך, שהמשרד החינוך מאוד אוהב. והרבה הרבה חילקנו דיסקים, יש חברה מאוד נחמדה של שחר, שיצרה אימג' של אובונטו איברו רימיקס, מכירים את האימג' הזה שמסתובב לו ברשת? המון המון צריבות של כאלה מין דיסקים שאתם מכניסים לתוך המחשב, עולה לכם מערכת הפעלה של אובונטו בעברית, גם המורים, גם התלמידים היה מאוד קל עם זה. בעבר ניסינו כזית או כנרת, מישהו מכיר את ההפצות האלה, זה הפצות שהן קצת תפורות לחינוך, מדבר על אפליקציות שקשורות בחינוך, גם מובטות, פחות הייתה אטרקציה, אז ירדנו מהם ונשארנו עם ההפצה של שחר. ורק לאחרונה, ראיתי את זה אצל התלמידים, USB, הרבה תלמידים באים עם USB שיש עליו לינוקס, המחשבים מעולים בכל משרד החינוך, אני לא יודע אם אתם מכירים את זה, אי אפשר הרבה לעשות איתם, Windows נעול, אז תלמידים באים עם USB שמותקן עליו איזשהו סוג של איזושהי הפצה של לינוקס, מכניסים, עושה בוט מלינוקס וחוגגים, אנחנו גם מאוד מעודדים את זה. זה התחיל מזה, התחלנו עם תשתית. לאט לאט זה הצליח, שנה הראשונה, שנתיים השונות זה הצליח, התחילו להזמין אותנו בכל הארץ, יש דבר כזה שנקרא כנסים של מפמרים, זה אלה שאחראים בערך ברמה טכנולוגית, טכנולוגית פדגוגית, להגיד לכל המורים, בכל העיריות, בכל הבתי ספר, מה נכון. אז הם לא כל כך את האמת יודעים, באמת לצערם, הם קצת מושפעים לא חשוב, ננסה לשמור על רוח אופטימית. אז התחילו להזמין אותנו כדי שנראה להם איזה פתרון עשינו בפתח תקווה, ולאט לאט מצאנו את עצמנו במסע בכל הארץ. אני חושב שרק בבאר שבע לא הייתי, היינו בירושלים, בצפון, בכל הערים היותר גדולות, והראינו שיש לינוקס ולינוקס עובד בבתי ספר. פייג' דאון, אוקיי. אז אחת מהשאלות שאמרו לנו, אוקיי, אנחנו לא מיד עוברים ללינוקס, חלק קצת פחדו, סתם פוחדים מלעבור לטכנולוגיה חדשה, אז אמרנו להם, תקשיבו, יש גם הרבה דברים שאתם יכולים לעשות בתחום הקוד הפתוח, שהוא Windows. יש לכם Windows, בואו לא נמחוק אותו ישר. יש המון המון תוכנות, ולהלן התוכנות, אני בטוח שכולכם לאט לאט מכירים אותם, שואל האש, אמן, הכי פופולרי, Open Office ב-Windows, Audacity, תוכנה להקלטה של סאונד, קול, הקלטה ועריכה, הגימפ, תוכנה לציור, מקבילה לתוכנות, נגיד לפוטושופ, באיזושהי צורה מקבילה, בלנדר, שמעתם קודם את שלומי, נותן הרצאה משעשעת, דיה, אני עובר, אני ממש בזריזות, רק שתדעו שאם אתם משתמשים, שלפחות תוכלו גם אתם לנצל, דיה זה תרשימי זרימה, AVI דימוקס, איזשהו סוג של עריכת וידאו, גם וירטואל דאב עריכת וידאו, מיוסקור, תוכנה לכתיבה של תווים, גם מידי וגם כתיבה של תווים, בתי ספר אוהבים להשתמש, אינסקייפ, תוכנה לציור וקטורי, קומפוזר, אני מקווה שלא התבלבלתי, יש לזה עוד איזשהו גרסה NVU, זה עורך ויזואלי לדפי HTML, למי שעדיין עובד בשיטות האלה, מאוד נחמד. FreeMind, איזשהו תוכנה ליצירה של אסוציאציות, קישורים, ענני אסוציאציות של מאוד פופולרי בחינוך. VLC, נגן מדיה, 7-Zip, ה-Zip, התוכנת Unzip, כל הזיפים הכי מוצלחות שיש. GeoGebra, תוכנה לגרפים, מתמטיקה, זה משלב אנימציה ואוטומציה של כל מיני בעיות מתמטיות עם פתרונות שלהם, מאוד נחמד, hot potatoes של שאלות ותשובות, PDF viewer, משהו שאתם לא רואים פה, זה EXE לקורסים משולבים. טוב, זה היו דברים שהצגנו לשאר המורים שלא רוצו לעבור מיד ללינוקס, ולמעשה עשינו אימג'ים כאלה. בפתח תקווה ובכל מיני ערי לוויין של פתח תקווה, אני יודע, ראש העין, יהוד, אור יהודה, קצת יותר רחוק, קוטלוד. מה שקורה עכשיו זה שיש אימג' ווינדוס,
שהופיע עליו כל התוכנות שראיתם קודם, ואנחנו פחות או יותר בתקופת הקיץ כרגע דורסים, כאילו משכפלים, מעתיקים, ושיהיה לתלמידים בתחילת שנת הלימודים הבאה את כל התוכנות שציינתי קודם. במקביל לזה אנחנו עושים הדרכות, הדרכות מתואמות עם משרד החינוך. חוץ מיולי תמיר, אני חושב רוב הטכנולוגים במשרד החינוך מודעים ללינוקס, די מברכים את הצעד, בניגוד למה ששמעתי מרמון שהוא פה בקהל, או לא, אני רק רואה את רימון שהוא גם כן, אנחנו בקשרים קשרים פדגוגיים, לא, רק רציתי להדכן אותו שיש דווקא הרבה נכונות, ויש המון כוונות טובות, זה בתחילת דרכו, כמו שהרבה דברים בתחילת דרכם, אבל יש אהבה, אין אנטי, יש להם עדיין איזשהם הסכמים עם מייקרוסופט, שקצת מקשים עליהם בזריזות לעבור מפה לשם, אבל דברים רצים במקביל, עד כמה שאפשר. כאן אני מראה לכם רשימה של תוכנות שנמצאות על הדסקטופ של לינוקס, כי כרגע יש לנו גם דסקטופים כאלה וגם כאלה, במקביל. KDE גנום, אני חושב שכולכם מכירים פחות או יותר גם את האייקונים, וידאו, אודיו, דברים שאי אפשר היה לעשות בווינדוס וכן אפשר היה לעשות בלינוקס מבחינת עוצמה של חומרה. יש החלטה מאוד אסטרטגית לא לעבור לויסטה, אני לא יודע אם אתם יודעים או לא, אבל כן, ווינדוס, ויסטה, לא לעבור לויסטה בחינוך לפחות, זה גורם להרבה הרבה בעיות עם החומרות הישנות או עם החומרות שיש, גם מבחינת תקציב, אני לא מדבר רק מבחינת חומרה. העלויות קשות. באותו אופן, גם לא רוצים לעבור לאופיס 2007, בעיקר בעיות של תאימות, המון המון דברים נשברים שם. מי זה נדב? כן? מה יש לי? אין מצב. אתם תישארו פה ואתם תקשיבו. יאללה. מה, יש אחרי זה הפסקה, לא? יש מישהו אחריי? אין הפסקה? איזה בס עלי. טוב, אז אני אעבור לתחום מאוד מאוד גם גדול שקורה. האינטרנט, באינטרנט אנחנו מממשים, פשוט מתקינים, שרתים שבתי ספר משתמשים בהם, דרופל, ג'ומלה, מי שמכיר, וורדפרס, קודם דיברו על זה, מדיה וויקי, הוויקיפדיה שבנויה עליו, יש את להק, מאיר, שכתב אותו, וזולו, זה אחת מה... נכון, מאיר? מאיר? לא כתב אותו? עוד רגע, אחרי זה שאלה, כי יש לי כמה דברים שהייתי באמת רוצה להגיד. דלת בלוגלי, אוקיי, מודל זה אחד, זה איזושהי פלטפורמה לניהול הוראה. גם אצלנו יש שרתים שנותנים שירותים לכל הבתי ספר בפתח תקווה והמרכז, בחיפה, יש את המקם של חיפה, שנותן לכל הצפון שירותים בחינם, חופשיים שבתי ספר יכולים להיכנס. חבל שאני לא יכול להרחיב, זה באמת דבר מאוד גדול ויפה. רשת אורט התקינה שרתים לכל הארץ, עמית, עמל, יש המון המון פעילות שקורית בתחום, באמת מי שירצה דיווח יותר רציני, אני ארשום איזשהו משהו ויפרסם את זה באתרי החדשות. דבר שהיה בעייתי לאורך זמן, הרבה מערכות ניהול תוכן של בתי הספר בעיקר, כי זה מה שמעניין אותי, לא עובדות לפי תקנים. פשוט הכתיבה של ה-HTML, של ה... דברים מעבר לזה, לא עובדות לפי תקנים, יצר לנו הרבה בעיות, היינו צריכים הרבה הרבה לשכתב, ותוסף גדול, גריז מונקי, אני מקווה שאני לא מסתיר יותר מדי, אתם מכירים את הגריז מונקי? לא. חבל, תוסף מעולה, הרבה הרבה, יש איזה יהודה אחד, הוא בקהל, יהודה בקהל שכותב מקופפים מצוינים, לוקחים איזשהו אתר שלא עובד, משנים לו קצת את הקוד, מציגים אותו לתלמידים, וזה עובד, זה שדרג את כל הכניסה, פלש, יש בעיות עם פלש, לאט לאט הן נפתרות. אחת הבעיות הכי רציניות שעדיין היא על הפרק, לפני שיצא הפלש 10, זה הבידי, אמנם הם הבטיחו שיהיה עברית עם ניקוד בצורה תקינה, גם עברית גם אנגלית. לאט לאט זה מחלחל. באופן כללי אני מאוד אופטימי. יש איזשהן בעיות, אבל אני מאוד אופטימי. יש התקדמות מאוד גדולה, בעיקר בחינוך, ואני רוצה לשקף אחרון להגיד לכם, שאומנם אנחנו שם הנציגים, אבל אנחנו נציגים של כל הקהילה, ובלי הקהילה שום דבר לא היה קורה. כן, אומנם אנחנו נתנו את ההחלטות, איזה אפליקציה כן לשים, איזה לא לשים, השולחן העבודה, אבל בלי התיעוד, בלי התמיכה בפורומים, שכולכם אחראים לה באופן אישי, אני כמעט מקווה, בלי התרגום, בלי העברות, בלי הגיור,
פאצ'ים, כל הדברים האלה אפשרו לכל מה שכרגע ראיתם לקרות. יש לי את התרומה שלי, ברור, אבל באמת אני רוצה להגיד לכם פה שזה המון מחיאות כפיים לקהילה. ואם אתם מרגישים שאחת מהתוכנות האלה שהצגתי היא תוכנה שאתם מכירים אותה באופן אישי, אז זה באמת בזכותכם. ויש פה הגברת קצב, גם שנה הבאה תהיה הגברת קצב. ויש איזה שם שאלות שמישהו רוצה לדעת, ליהנות. כן? אם למשל אני רואה איזושהי בעיה נגיד, אז כדאי לי לפתוח באג באופן רשמי או שלפנות אליכם כדי לעשות את זה? אתה תלמיד באיזשהו בית ספר? לא. איזה בעיה יש לך במערכת הפעלה הפרטית שלך? לא, אני מדבר על אינטרופרביליטי בין מייקרוסופט אופיס לאופן אופיס. אז אני מציע שבהפצה שלך תדווח אותה. שמעתם, אני לא רוצה לחזור לדברים שליאור אמר, יש לנו איזושהי בעייתיות עכשיו בדיוק עם האופן אופיס. לא כל כך יודעים מי אחראי פה על מי. אז אני, מה שאני עושה, אני יש לי את הדביאן שלי, אז אני מדווח בדביאן, וזה, אני בשאיפה שזה יגיע הלאה. ראיתם, הייתי קצת שענן וזה לא הגיע. לא יודע כמה... ההפצה? איזה הפצה יש לך? אופן סוזה. הם רציניים מאוד. ורציני מאוד, בהקשר לאופן אופיס, תדווח להם, לדיווח בגים שלהם, וזה ירוץ הלאה, אני סומך על זה שזה יתקדם בצורה טובה. אתה מוצא את ההפצה ולא, כאילו רציתי, אתה יודע, לדווח את זה אולי לליאור, כדי שזה יהיה יותר מרוכז בתוך. לא, לאנשים פרטיים, אני מבקש, אם יש לו בעיות, שידווח בהפצה שלו, אני מרגיש שזה המנגנון דיווח. בסדר, מישהו רוצה לדבר במקומי? כן. בסדר. כן. אתם עובדים שרתי מודלו? בטח. זה מוצלח? בטח, מה, חבל על הזמן. אתה יכול להגיד עוד כמה מילים? לא עכשיו, בהפסקה, אני אדבר איתך, יש פה כבוד גדול לליאור, שאנחנו עובדים איתו גם, מקדם את דרופל בארץ, שזה גם דבר מאוד יפה ביחד עם עמי. וואי, כמה דברים פתאום, עכשיו אני אזכר שלא אמרתי, אנחנו מכניסים, כל המחשבי אסוסים, מכניסים אסוסים, יש הרבה אסוסים, באמת המון אסוסים שאנחנו מכניסים עם לינוקס ברמה ארצית גם כן. בוא, תוך כדי שאני מדבר, תחליף דברים, אל תבזבז את הזמן. בגלל, אני אומר את זה בהקשר למודל, כי אסוס עובד מאוד טוב עם המודל. המודל יודע, בניגוד לכל מיני מערכות אחרות לניהול הוראה. כל הכבוד לקהילה.